קבוצת ילדים בית תפוח, מאמן הקבוצה אייל בירן, שחקן משתפר יובל בוקמן, שחקן למופת רוי מאור. קבוצת הפועל כפר סבא ילדים בית חצב, מאמן הקבוצה אלעזר יעקבי, שחקן משתפר עומר שדה, שחקן למופת בר שנייר. קבוצת ילדים בית ארז, מאמן הקבוצה יונתן זימרי, שחקן משתפר עמית צ'רצ'ס, שחקן למופת כפיר סגל. קבוצת הפועל כפר סבא ילדות, מאמן הקבוצה איתמר לוי, שחקנית מצטיינת אדווה ביטון, שחקנית למופת טל פריד. קבוצת הפועל כפר סבא ילדות כלנית, מאמנת הקבוצה אורית פרחי, שחקנית מצטיינת מיה סגל, שחקנית למופת שני ארז. קבוצות העתודה, מאמן רועי מבריאן, משתפרי הקבוצות אלעד שוורץ, תומר פריטמן ועמית אברמזון. שחקנים למופת איתי דביר, עומר גרינבלד ותומר שרגא. קבוצת ילדים א' סביון, מאמן הקבוצה עידו יצחקי.